שלום, ברוכים הבאים לפסטיבל קולנוע יהודי גולה. איתנו גילי שני, היוצרת של סרטון האנימציה 1-2 בית. אהלן גילי. שלום, שלום אלעד. אז נשמח קודם כל להכיר אותך. מי את? תני לנו כמה מילים עלייך. זה נעים מאוד, אני גילי שני, יוצרת אנימציה, בימאית, אנימטורית. אני מתמחה בטכניקה של סטופ מושן. אני עובדת עם אבקות שונות. בסרט 1-2 בית עבדתי עם חול. אני מייצרת מין ציור פיסול או רישום, חצי תלת ממדי וחצי דו ממד. ובעזרת החומר של החול שמייצג גם זיכרון ועיסוק בהרבה גורמים קטנטנים, גרגירים קטנטנים שיוצרים איזושהי תמונה שלמה, הבאתי את הסיפור שלי כילדה להורים גרושים בסרט 1-2 בית, שהיה הסרט גמר שלי בבצלם. מהמם. אולי כבר נתת שתי מילים על הסרט, תנסי ככה במילים שלך לתת את הלוגליין או את התקציר של הסרט, ואני כבר אשרבב שאלה. אמרת שזה יושב על סיפור אישי, זה לי הזכיר גם אלמנטים של דוקו, הרעיון, נכון. הרעיונות שהם talking heads, אבל הם לא, כי הם חול. היה משהו מאוד מאוד מעניין בלראות את הקטעים של הראיונות, כשרואים בן אדם, רואים את הצורה של אבא של אמא, אבל לא רואים אותם. היה לזה, והפיידים, המעברים ביניהם, אז תני לנו לוגליין והתייחסות ראשונה כן. שלך ל... גם כיף לשמוע שככה טכניקה אלמנטים הוויזואליים הביאו את הרגש, כמו שאתה אומר, שזה יצר איזושהי נגיעה כזו. הסרט, אם אני יכולה ככה לתאר אותו באמת בלוגליין או משפט, אז הוא עוצר תמונות וזיכרונות של ילדה להורים גרושים, והזיכרונות הם כמו נאספים ככה מהחול, כמו גלים של ים, והזיכרונות האלה שעוטפים את הסרט מביאים איזושהי תמונה על חוויית ילדות עם הסתכלות אחורה בזמן. כל הסרטים שאני יוצרת הם סרטים שמשלבים דוקו אנימציה, כלומר אותי מאוד מעניין לקחת את החומר של המציאות, כמו נגיד ההבדל בין אנימציה לקולנוע, שבקולנוע אתה לוקח את המצלמה ויוצר פריים, או נגיד בדוקו, במין שילוב כזה, אתה לוקח את המציאות, יוצר פריים ואומר אני ממסגר את זה. לעומת סרט עלילתי, נגיד שאתה בורא לתוכו, יש לך דף ריק, או נגיד כמו באנימציה, יש לך דף ריק, ואתה בורא לתוכו את העולם, ולא ממסגר את המציאות. ובדוקו אנימציה אני יוצרת איזה שילוב כזה, שאני לוקח את המצלמה, עושה פעם אחת איזושהי עבודה של מסגור מתוך המציאות, ואחר כך יוצרת כמו דף ריק, ויוצקת תוכן שכבה נוספת בעצם. על העולם המציאותי, ואני אוהבת את החיבור הזה. אז עוד רגע ניכנס ממש למייקינג אוף ולשלבים שבהם חול ושברי זכוכיות ותמונות וראיון וסאונד, ובסוף גם תמונה שהיא כן מסגרת את העולם בפריים הסופי, עם מסך ירוק בתוכו, הולכים ונהרגים למקשה אחת. ולפני שככה תכניסו אותנו לתוך כל זה, מסקרן אותי לשמוע על העבודה מול ההורים, כי בסוף כל העבודה עם החומר היא הצד הביצועי, אומנותי, אבל כמו שאמרת, יש פה גם ערבוב של דוקו ודוקו אישי. איך זה היה לעמוד מול ההורים שלך בראיונות ולהמיר אותם לחול, ואחר כך אולי הם ראו, אם הם הגיבו, משהו על ה... כן. אז גם ההורים שלי ממש בשמחה ובנדיבות רבה הסכימו להתראיין לסרט. אני חושבת שגם הם תוך כדי הראיון הגיעו לתובנות חדשות, כי הם היו צריכים להיזכר אחורה בכל מיני נקודות בזמן שבהם נגיד הם היו מאוד עצובים או מדוכדכים, והיום אחרי נגיד 20 שנה הם מסתכלים אחורה והם במקום אחר. אז זה הביא להם תובנות חדשות וגם זיכרונות קשים, עצובים,
על בית אחד שהיה צריך להתפצל לשניים. לי זה היה מאוד מרגש, וגם הודיתי על זה לאורך התהליך, שהם בכלל הסכימו לשתף פעולה, והיו מקומות שזה היה גם קשה לשמוע שוב, לראות ההורים בנקודות שבר מחדש. אפילו השפת גוף הזאת של אבא שלך בפריים של האשמה. נכון, כן. בנקודות קטנות ששוב הייתי צריכה לראות את הפריימים שוב ושוב, הרי כשאני יוצרת בחול, אני לוקחת את הווידאו ומפרקת אותו לתמונות. אז בוא ניכנס פה כבר, זה השער ל... אז אני שמה אותו, את התמונות על מסך לידי, אני בעצם, באנימציה יש 25 או 24 פריימים בשנייה, כדי ליצור את רצף הראייה שיוצר לנו את הרצף המתמשך, אז אני מפרקת את זה ל-12 תמונות, בעצם כפולות, שיוצרות 24, ואני כל פריים בוחרת, אני שמה את הפריימים על מסך לידי, ומציירת על דף נייר, עם גרגרי חול, עם מין, כמו, לא עיפרון, אבל מין מברשת קטנטנה כזו. אז אני מסתכלת על הפריים ורושמת, כמו שרושמים בשיעור רישום, פשוט מדו-ממד לדו-ממד. אז העבודה הזו הביאה אותי לבהות הרבה זמן בהורים שלי ולראות כל מיני ניואנסים קטנטנים של שפת גוף, שגם הם לפעמים כזה צבטו בלב ולפעמים מאוד שמחו או ריגשו. כן. מגניב, תחיל אותנו לביצוע. לתהליך היקדה. כן. מעולה. אז התהליך של הסרט התחיל מאיזושהי כתיבת רצף שלי, שישבתי וכתבתי פשוט כל מה שהיה לי בראש, אסוציאטיבי. ובתוך האסוציאציות הגעתי למשפט כמו, אני לא זוכרת את ההורים שלי מתמשקים, מחזיקים ידיים או מתחבקים, הפסיקו לאהוב לפני שהספקתי לזכור. כל מיני משפטים שהבנתי שאני מתעסקת באיזשהו זיכרון. זיכרון של חוויה, של שנים, שעיצבו אותי בהמשך הדרך. בתחילת התהליך התעסקתי עם איזשהו דמות של סרטן, שסוחב את הבית על הגב, כי אני הרגשתי כל השנים שהבית הפיזי שלי האחד התפרק, ואז התחלתי לשאול, אז מה זה בית? או איך נראה בית? והבנתי שהגוף שלי הוא בית, בגלל גם שעסקתי בתחום המחול, והגוף שלי הרגיש לי המקום הבטוח. שלא משנה לאן אני הולכת, הבית שלי איתי. ותוך כדי תהליך יצירה, עם ליווי גם של מנחים, בעיקר של אוסי ואל, שהיא הנחתה אותי בסרט, והיא אמרה לי, גילי, את לא, את מתעסקת בסרטן הזה, אבל את צריכה להתעסק בעצמך ובבורים שלך ולכת תצלמי אותם. אז עזרתי אותו. במהלך העבודה הזו עם הדמות סרטן הבנתי שהוא מסתובב בין בתים שעשויים מחומר מאוד מאוד דקיק ושביר, אז בניתי גם בתים מנייר אפייה, שבדיעבד גם הם הולכים איתי לסרטים הבאים היום, הם לא נכנסו לסרט ההוא, אבל רק בסוף בסוף יש בים, בפריים האחרון, את הבית הקטן, אני הרפייה. ואז הבנתי שאני עובדת באמת בפורמט של דוקו, עוד לפני שהיא אמרה לי, גילי, תלכי להורים, תצלמי אותה, אני אמרתי, רגע, אני לא רוצה להתעסק ממש בעצמי, אני אצלם ילדים נוספים של הורים גרושים. עוד איזה פילטר עד שהגענו ללב הבצל. וצילמתי כל מיני חברים וחברות, בטווח הגילאים שלי, והתחלתי לפסל אותה מקמח, גם בכל מיני שכבות ופילטרים, סוג של, אמרתי, אולי בית ולחם, בצק, עד שגם את זה זזתי, הבנתי שזה עוד שכבה שהיא לא מגיעה למקום הכנה והאמיתי שדוקו מצריך, שזה התחום שאני עוסקת בו, ואז המשכתי לשלב הבא, וזה היה ממש כמו כזה ליצור חומרים, לעשות אנימציה על כל הסיזיפיות של האנימציה. כמה סבלנות. כן, ולזרוק אותם לפח. וגם באנימציה מאוד, נגיד אפשר לומר, זה לא old fashion, אבל כמו אנימציה קלאסית בסוף, שזה ציור ועוד ציור ועוד ציור, כי היום יש כבר יכולות. תוכנות. כן, תוכנות, הן לא עושות הכל, זה לא שאתה אומר לדמות תזוזי, גם שם יש תהליך מאוד מאוד ממושך וסיזיפי, אבל מתוך כל הטכניקות, זו טכניקה סיזיפית מאוד. זהו, זה ככה על התהליך שממנו צללתי באמת לרעיון עם ההורים. היה לי תהליך להגיע עם עצמי כדי להסתכל באמת בלב של הבצל הזה, כל הזמן תיארתי את זה כמו שכבות, עוד שכבה, עוד שכבה, עוד שכבה. וואו.
ואז הגעת ללב של הבצל, ומשם? זה, ואז משם התחלתי לאסוף כל מיני רפרנסים של טכניקות וצורה ויזואלית שתשרת את המטרה, תשרת את הסרט, שתשרת את הלב של הדברים. אז יש כל מיני רפרנסים שאספתי. והגעתי לטכניקה של החול, לעבודה של חשיפת תמונות של זיכרונות מתוך החול, ומשם גם לעבודה של הרישום. אז לקחתי תמונות ילדות, התחלתי לפתוח את האלבומים של הבית שגדלתי בו, עם האור שנזרק מהחלון, ואז מצאתי תמונה שלי יושבת בתוך ארגז של קינלי, כמו קצת הבית של יעל כזה, ואספתי כל מיני דימויים שהרגשתי שהם מדויקים לי, עבורי. ואני חושבת שבסוף בסרט, כדי שהוא יגע, אני הבנתי שאני צריכה לחפש את הכנות הזו ואת הרגעים שהם לי אמיתיים. איי, איי, איי. כן, שזה תהליך לא פשוט, אבל הוא בסוף מגיע לאיזושהי נקודה אמיתית שנוגעת בחיים. אז לטכניקה, יש כאן חלק קטן של making of, שבו אני רושמת את אימא שלי, אז אפשר לראות אותו. בתוך תהליך היצירה מצאתי גם טכניקה של עבודה עם קולאז' של תמונות ישנות. לקחתי את התמונות וקראתי אותן, והתחלתי ליצור את הדמויות, כן, את הדמויות של ההורים, מתוך שברירי תמונות. מה זה קראת אותם? ואין לך גיבוי להם? אין עוד שכפול? או שפיתחת לא, מנגטיב? לא, עשיתי להם, עשיתי להם שכפול. לא, ככה, לא הרסתי אותם לגמרי. וזה היה עוד עבודה של פתיתים של נייר, של שברירי זיכרונות, שיוצרים משהו חדש, כי היום זה לא אותה ילדה שמסתכלת על הסיטואציה, אלא מתוך אור חדש של אישה שהיא כבר אימא, ויש לה כבר בית משלה, ויש לה זוגיות משלה. אז זה נתן איזה מקום נוסף לעשות תמונה נוספת, נקודת מבט, פרספקטיבה שונה, מתוך הזיכרונות שלה, שהחיים איבדו אותה למקומות חדשים. זהו, ובסוף בסרט, כשאני עומדת שם מול הים, יוצאת מהארגז הקטן, שהוא היה הבית לאורך השנים, הגוף, והולכת לכיוון הבית שאני רוצה לבנות. לכיוון הבית או לכיוון הים, שהוא איזשהו מרחב כן. משוחרר. נכון, שבתוך הצף בית קטן קטן שרק חדי הבחנה רואים. והפריים הסופי הזה, את שמה בו תמונה על החול, שהיא הופכת להיות עוד זווית ראייה וידאוית על התנועה לים. יכולה לתת נכון. איזו התייחסות לבחירה הזאת בסיום? כן, ממש התלבטתי איך לסיים, כי תמיד זה קשה להבין מה הסוף, כי זה לא הסוף בעצם. והסוף הזה היה לתת את האין סוף של האפשרויות, ואת האין סוף שאני עוד בעצם בונה את ההתחלה שלי. מסתכלת, יוצרת את הפרספקטיבה, כי יש כאן המון מתבוננות. מתבוננת על משהו, מפרקת אותו, בונה אותו מחדש, מתבוננת, מסתכלת, בונה אותו מחדש, מתוך החוויה הזו שהייתה. זאת אומרת, אם אני מנסה לסכם איזושהי תחושה, אז אני חושב שיש פה המון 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 פירוק ופתיתים וקריאה של דמויות, תמונות וגרגירים של חול והלוך וחזור וגלים של חול והפיידים בין התמונות, בין ההורים, והכל כאילו מאוד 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 כאילו לא יציב, אבל מה שמחזיק את כל זה, שזה הסרט, שזה את, כאילו בעצם משדר איזושהי יציבות של היכולת להכיל את כל הגלים האלה. וזה משהו שהוא כאילו במבט ראשון סותר, אבל אני חושב שהוא מצליח לייצר איזשהו עוגן של ביטחון, גם בהישרת מבט שלך מול ההורים שלך, וגם בכנות החשופה שהם מביאים בתוכן של הדברים, גם עם הפגיעות ועם ההתנצלות ועם המבט הענייני על עצמם, תוך כדי התנהלות מה הם יכלו להביא ולא יכלו להביא. ומסכן אותי לשמוע התייחסות שלך לפידבק הזה שלי מבחינת ציר יציבות, חוסר יציבות או גמישות. כן, אני זוכרת שגם אחד המרצים ככה בסוף התהליך אמר לי שהדבר היפה שהוא הכי אוהב בסרט זה שהחול
הוא אדמה, הופך להיות המים שהם לא יציבים, אבל בעצם הוא נשאר חול, והמים שמסמנים מקום שאפשר אולי לקבוע בו וחוסר יציבות כללית, הם בעצם עשויים מהאדמה, ממה שהוא יוצר יציבות לכולנו על הכדור הזה. כן, ואני חושבת שגם אם במודע או לא במודע יצרתי את האופציה הזו, שהאדמה שלי תמיד הייתה לי איזושהי יציבות, כי הגוף שלי, כי האדמה, כי הייתי צריכה למצוא אותה בעצמי, כי היא לא ניתנה לי מסביבה חיצונית. ועוד דבר נוסף שאני חושבת שהוא איזה חיבור שאפשר לי את התהליך הזה, זה טקסט שכל התהליך ליווה אותי, זה טקסט מעולם היוגה, שהוא אימון בלי תשוקה, לצעוד בלי כמיהה, לא אפשרי. האם אנחנו מצליחים ללכת בדרך אל ההר עם ההפרדה של אי קשרות לתוצאה? יש לסמוך על הדרך ועל עצמנו, לא להירתע מהספקות, לא לתת מקום גדול מדי לספק. ליהנות ממה שקורה באימון שמרבה טוב, ולהכיר תודה על התבהרות קטנה ושקטה. וכל פעם בסרט הייתה לי התבהרות קטנה ושקטה כזו, והייתי צריכה להיפרד, בעצם לא להיות כי בתהליך יצירה יש, אתה יוצר משהו ואתה כל כך נקשר אליו, והוא כבר, מה, יצרת אותו, הוא שלך, הוא פרי, ולהיפרד ממנו מחדש. וזה היה תהליך ששוב גם בחיים מלווה אותי, וגם ביצירת הסרט עצמו. וההשתנות הזו, נגיד, בין דמות לדמות, אתה נקשר לאבא שלך, אתה נקשר לאמא שלך, אתה צריך בתור ילד להורים גרושים, להיות לפעמים התווך, אז הדמויות מקבלות איזשהו, אולי, ערבוב או חיבור ולפעמים הפרדה, זה גם דבר נוסף שלנו. אמן. איזושהי תובנה שלך ליוצרים או לצופים, או ככה משפט שהיית רוצה שאנשים ייצאו איתו מהסרט או מהרעיון, אחד מהחוטים שאני שולח פה לאיסוף שלך. אני הייתי אולי יכולה כזה ליוצרים, להמליץ ללכת ישר לאמת שלהם, למרות שבתהליך יצירה הייתי צריכה את התהליך הזה, כדי לקלף את הבצל ולהגיע פנימה. אז אולי לגשת למקום האמיתי מראש, שזה יותר מגיעה, כזה. ככל שאפשר, כן. עצה מוכבת. ומהסרט שלהאמין כזה בטוב, ושמי ש... בין אם ילד או הורים גרושים רואה את הסרט, או הורים שיש ביניהם איזה שהם חיפים, או סתם מרגישים שהדרך שלהם והמסע שלהם הם לא יחד, או לא משנה, כל סיבה כזו או אחרת, להאמין שאפשר לעשות טוב בכל צורה שהיא, וכן כזה, כאילו אני באמת מביאה את המקום של הילד, כמה זה, כמה הוא סופג מזה, אבל ליצור בית, לא משנה איך, בין אם זה בית אישי, משפחתי, או לאומי, או חברתי, או כזה לפעול לכיוון בתים, קהילות, ולתמוך אחד בשני. גם, שוב, בימים האלה מורכבים. מרגש, ממש מרגש. תודה רבה, גילי. אחד, שניים, ביי. פסטיבל קולנוע יהודי גולה, אתם מוזמנים, כאן למטה הקישור, ולא יודע, אני לא יודע כבר מה יותר מרגש, הסרט או השיחה, אולי השילוב ביניהם. תודה רבה. תודה רבה, אלעד.